העונה השנייה שלי בפסו טולאלה. האתר מספר 1, עם המלווים מספר 1, הפרסקי מספר 1, אמנם קצת ריק, אבל בעונה זה באמת להיט. For me it's super. In Poland we don't have so many snow, so many mountains. אז איך היה לך היום הראשון בסקי? האמת היא היה מפתיע לטובה, הייתי בטוח אני אבוא ויתהפך ויתרסק. התהפכתי והתרסקתי, אבל נהניתי מכל רגע. כבר ביום הראשון אני יכול להגיד שאני יודע כמו שצריך לגלוש. אני מקווה שרק נשתפר מפה. אז הכל היה מדהים. זה מדהים, הסנואו פארק, איך אנחנו קופצים שם, זה ממש שווה לבוא, שווה להתנסות. עד סוף שבוע גם אנחנו שם. בתקווה שעד הסוף שבוע גם אנחנו בקפיצות כאלה, חבל על הזמן. תסכם את היום הראשון באתר סקי. כיף, מפחיד, מעייף ויפהפה. וזה רק ילך להשתפר. אם זה היום הראשון, אחרי הם יושבים עושים את העשירים השחורים. בתקווה, כן? אבל מהמם. זה מקום מהמם. הערים היו מכוסים בשלג והכל, וממש נהנינו. אבל יש דבר ממש מוזר בסקי, שיש הרבה שלג והכל, אבל שמש ממש חזקה, נכון. וחום לוהט, כאילו, נכון. אבל עדיין יש מלא שלג וקפוא.